טוב, שלום לכולם. היום אני מלמד אתכם קסם חד הרעים. קסם קוראים לו שלי, אני הבאתי אותו למג'יק M30, אז לא חייב לו כלום ואני יכול ללמד את זה. קוראים לו הקלפים המחושפים, קסם חזק, אני אלמד אותו היום. וא', אני רוצה להגיד לכם שקניתי חבילה חדשה. ואני אלמד אתכם ג'אגלינג עם כדורים. עוד מעט, היום אני אעלה את הלימוד ג'אגלינג עם כדורים. וזהו, קלפים מחושפים. יש לי פה מתנדב. סבבה, יש לי פה מתנדב. מה נשמע? קודם כל בוא תראה שהקלפים שלי פה הם רגילים. אין בהם שום חרטות. סבבה? אוקיי, תגיד לי עצור מתי שבא לך. בוא, קח את הקלף. ואחרי זה תראה אותו למצלמה. אוקיי? אני פורס את החבילה, ואתה שם את הקלף איפה שבא לך. אתה רוצה לערבב? תערבב. תראה למצלמה שאתה מערבב. אוקיי, עכשיו יש לי משימה בשבילך. אתה תגיד לי, אני מדפדף ככה עם הקלפים, ואתה תגיד לי בסוף אם ראית את הקלף שלך או לא. ראית אותו כבר? אוקיי. טוב, תגיד לי עצור שוב פעם. עצור. אוקיי, קח, מחזיק את החבילה ככה. אוקיי, יפה. אני לוקח 5 קלפים. 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי? יש לי פה 1, 2, 3, 4, 5 קלפים. בוא תסגור עם היד השנייה חזק חזק. יש לי פה 1, 2, 3, 4, 5 קלפים. אני עשיתי עכשיו משהו, אתה הרגשת? הרגשת משהו? עשית משהו? כן או לא? תגיד. הרגשת? מה הרגשת? זרם. זרם. כמה קלפים יש לי פה? 5. 5 קלפים? יש לי פה 4 קלפים. כמה קלפים היה לי מקודם? 5 קלפים. שמעו אותו. יש לי פה 4 קלפים, מ5 הפכתי אותם ל4. רגע, אז איפה הקלף החמישי? בוא נבדוק. תביא שנייה, אתה רוצה לבדוק? רגע, תראה למצלמה שאתה בודק. קלף שלו פה הפוך בחבילה. ועכשיו, ללימוד. קסם חזק ביותר. עכשיו אני אלמד אתכם אותו. עכשיו כאילו אנחנו עלינו רמה בקסמים. זה קסם כמעט הכי טוב שאני מכיר. בקרוב אני אלמד עוד מלא קסמים. מביאים איזה 4 דיסקים שאני אלמד מלא קסמים. עכשיו ללימוד, אני לימדתי אתכם כפייה. קודם כל, אני אמור לזכור את הקלף הראשון. אוקיי? כשיש יהלום, הוא אומר לי עצור, לא משנה מתי, ואני עושה את הכפייה הזאת שלימדתי אתכם. אוקיי? עכשיו, אני זוכר את הקלף. הוא בא, הוא רואה אותו, סבבה? שם אותו איפה שבא לו, זה באמת לא משנה. בסדר? הוא יכול לערבב, לעשות מה שבא לו. לא משנה איפה הוא שם את הקלף. עכשיו אני מדפדף, הוא אומר לו, תגיד לי בסוף אם ראית את הקלף או לא. אני מחפש את 6 יהלום. מחפש את 6 יהלום. מחפש אותו. שנייה. מחפש אותו. איפה 6 יהלום? רגע. מחפש את 6. הנה 6 יהלום. אני רואה את 6 יהלום, אני לא אומר לו, הנה 6 יהלום, אני פשוט שם אותו ושם עוד 2 אחריו. עכשיו ברגע זה, תמיד שמנו את הקלפים ככה אחורה. ברגע זה אני עושה ככה, אני אומר לו,
רק אני מסדר את הקלפים ומתחיל מפה. הבנתם? קלף פה, שלישי. עשיתי ככה עד עכשיו, ועכשיו אני מתחיל מככה. בלי שהוא ישים לב, חשוב להתאמן על הקסם הזה לפני שעושים אותו. דפדף, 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 אז בסוף הוא אומר לי שהוא ראה אותו. חשוב לדפדף עד הסוף. ולאט. אוקיי? עכשיו אני אומר לעצור. אומר לי עצור, סתם דוגמה פה. אני אומר לו כך, תשים את החבילה פה ביד. אני לוקח 5 קלפים. 1, 2, 3, 4, 5 קלפים. עכשיו פה זה הקסם כדי שתקשיבו. אני עושה, מחזיק את החבילה בצורה כזאת. אוקיי? אם את החבילה בצורה כזאת, חשוב להחזיק את זה בצורה כזאת. אוקיי, וקודם כל, אני עושה 1, 2, 3, 4, 5 קלפים והופך אותם ככה על החבילה. מחזיק את החבילה בצורה כזאת. אוקיי? עושה עם האגודל, מוריד 1, 2, את השלישי, את הקלף שלו, אני שם אותו ככה, קצת יותר בחוץ, עם הקמיצה אני מחזיק אותו, ככה, ואז אני פשוט לוקח אותו, ומביא את הקלף, כך שזה יהיה במקביל. אוקיי, בואו אני אראה לכם את זה בהילוך איטי. בהילוך איטי. זווית אחרת? לא, אני נשאר הזווית הזאת. לא ככה. זה 1, 2, את השלישי אני שם ככה, לוקח אותו, ומביא את הקלף. שהקלף יהיה פה. ששאלון שלו פה. בואו נראה לכם את זה אפילו. עכשיו בהילוך מהיר, כי חשוב להתאמן על זה. זה 1, 2, 3, 4, 5. קלף פה. חשוב להתאמן. ואז, כשהוא מחזיק את החבילה כאן, אוקיי? כשהוא מחזיק את החבילה כאן, אני אומר לו פשוט, שם את הקלף שהקלף פה הפוך, הוא אומר סגור עם העין השנייה. הקלף פה הפוך. תסגור עם היד השנייה. עכשיו אני עושה את אותו הדבר. 1, רק עכשיו, מקודם עשינו בשלישי, עכשיו אני עושה בשני 2, מעביר ולוקח. אוקיי? שימו לב. 1, 2, לוקח ומעביר. בצורה מקבילה. אוקיי, במקביל, באותו זמן, בדיוק. 1, 2, 3, לקחתי אותו. אוקיי, נראה לכם אותו בהילוך איטי. 1, 2, 3, 4, 5. בעיקרון יש לי 4 קלפים, כאילו. ואני רק מעביר אותו ככה מלמטה. 1, 2, 3, 4, 5. אני עושה לכם את זה בהילוך מהיר. 1, 2, 3, 4, 5 קלפים. עכשיו אני עושה לו כל מיני צורות. אפשר לעשות ככה, אפשר כאילו להוציא לו איזה ככה כאילו לבוא לו ככה, להוציא לו איזה מהאוזן, או לבוא לאוזן של המתנדב, או אפשר גם לעשות מה שאני עשיתי, לעשות ככה, וזהו, כל מיני, או סתם אני רוצה לו רוח, ואז כאילו ירגיש מין זרם כזה. אפשר גם, המתנדב בעיקרון יגיד לא, שהוא לא ירגיש כלום, חוץ ברוח או משהו, רק אם אתם עושים את זה טוב, אז זה נראה כמו איזה זרם כזה, אבל בעיקרון לא חייבים, אפשר לעשות כל מיני צורות, אפשר לעשות ככה טק טק, ואז אני שואל אותו, יש לי פה, כמה קלפים יש לי פה? וכמובן שהוא יגיד 5, אוקיי? ואז אני מראה לו שיש לי פה 4, אז הוא ממש נדע, זה קסם אחד היפה. ואז אני מראה לו שבאמת יש לי 4, הוא יכול לבדוק אותם, והקלף פה, רגע, הקלף פה הפוך, אוקיי? קסם ממש ממש יפה, תתאמנו עליו לפני שאתם עושים אותו, אל תהרסו אותו, אוקיי? כמובן אם לא תתאמנו עליו אז אתם תהרסו אותו וזה. מקווה שנהנתם, קסם מאוד מאוד חזק, לכו תתאמנו ותהנו.